שלום לכולם. טוב, אז הרבה זמן לא העליתי ציורים, אז היום אני אראה לכם את השמות של הקבוצות של הקומיקס כדורגל שרציתי להכין כל שבוע. הראשון זה גוקו, הוא הקבוצה של המנוהלת על ידי ויס ובירוס. השני זה גואן מהחבורה של זי. לא הספקתי לצבוע. ועכשיו אני אראה רק ציורים. אז עכשיו זה הראשון זה גוקו, סופר סאיה. האחר זה משהו אחר, זה משהו שניסיתי לעשות, לצייר בלי קווים. מה זאת אומרת? זאת אומרת שאני אצייר כל הזמן עם טוש, אבל בלי שום עיפרון וסרטוט. רציתי לצייר את מאג'י מקיטה. זה מה שיצא. והאחר זה מדרגן בול גיבורים, השילוב בין מקיטה לטראנקס. טוב, זה הכל. יאללה.